אין לי שמץ של מושג ירוק. כן, בשבוע שעבר הכרזנו על הזוכים בתחרות הילד הירוק לשנת הלימודים הקרובה. תמר רובינשטיין, תלמידת כיתה ו' בבית הספר נטעים ברמת גן, וגבע שלגי, תלמיד כיתה ו' בבית הספר נווה נאמן בעוד השרון, שפותח היום את העונה החדשה של פינת הילד הירוק. שלום גבע. שלום. מה שלומך? בסדר, מה שלומך? אני בסדר גמור. איך הגיבו הילדים בבית הספר לזכייה שלך? כולם מאוד פרגנו, מאוד שמחו. אני מאוד שמחה לשמוע. כבוד להיות הילד הירוק החדש של סבבה. והאמת שאתה מתחיל את הקדנציה שלך בפינה עם התפטרות השר להגנת הסביבה, חבר הכנסת אמיר פרץ. כן, השבוע הודיע השר פרץ על התפטרותו מהממשלה. בעקבות חילוקי דעות פוליטיים עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. האמת שמדובר על קדנציה קצרה של פחות משנתיים. נכון. השר פרץ קידם מספר פעילויות סביבתיות, ביניהן החוק למיגור שקיות וגופיה, תן שקיות ניילון שמחלקים ללא תשלום ברשתות השיווק השונות והמרכולים. מטרתו של החוק היא להפחית באופן משמעותי את השימוש בשקיות הללו. אני חושב שהחוק הזה הוא אחד מהחוקים הסביבתיים חשובים ביותר. שקיות הניילון הן אחד מגורמי הזיהום הגדולים שיש בעולם. מאות אלפי בעלי חיים מתים כתוצאה מבליעת השקיות. גם חיות יבשה, כמו גמלים, ובעיקר חיות ים, כמו צבי ים ולוויתנים. אתה צודק לגמרי, ורק בשבוע שעבר נחשפנו לקמפיין חדש של המשרד להגנת הסביבה, שמוביל לשחקן משה איבגי במטרה להעלות את המודעות לפגיעה הסביבתית של שקיות הניילון, ולעשות לנו היכרות עם אותן שקיות רב פעמיות, הרב סל והשיק סל, שאנחנו אמורים לקבל עם כניסת החוק לתוקף. תגיד, איך התפטרות השר תשפיע על קידום החוק? החוק כבר עבר בקריאה ראשונה בכנסת, והיה אמור השבוע להגיע לדיונים בוועדת הפנים ואיכות הסביבה של הכנסת, לקראת קריאה שנייה ושלישית. אבל זה לא קרה. לא. יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת מירי רגב, הקפיאה את הדיון בוועדה, ויום לאחר מכן הודיעה שישבה בשבוע שעבר ארוכות עם השר פרץ, והבינה את מורכבות החוק. השר פרץ הבטיח ללוות את החוק לאורכו. עוד היא אומרת שכיושבת ראש הוועדה, התחייבתי להעבירו עד ינואר בליווי של שר, כי לא ייתכן ששר לא ילווה חוק כזה חשוב. בכל מקרה היא אומרת שעד ינואר החוק יעבור, ומרגע מינוי שר חדש ימשיכו לקדם אותו. אגב, ארגוני הסביבה כבר שלחו מכתב למשרד ראש הממשלה, וביקשו ממנו להמשיך ולקדם את החוק החשוב הזה בלי התייחסות לשיקולים פוליטיים. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחר קידום החוק למיגור שקיות הגופיה, ונקווה שבאמת עד ינואר הוא יעבור. ואם מדברים על השר להגנת הסביבה, בוא נספר למאזינים שאתה מכיר את אחד השרים לאיכות הסביבה לפני שהשם עוד שונה באופן אישי. כן, סבא שלי אילן שלגי שימש בתפקיד השר לאיכות הסביבה כשהייתי בן שנה, לפני 10 שנים. הוא החליף למשך כמה חודשים בתפקיד את השרה היהודית נאות לזיכרונה לברכה. וגם הוא קידם נושא סביבתי מאוד חשוב. כן, הוא קידם במסגרת חוק צער בעלי חיים את הפסקת פיתום האווזים. אחד הנושאים הבאמת חשובים שתפסו כאן לא מעט כותרות בשנים האחרונות, ואני מבינה שלמשפחת שלגי יש דור המשך בכל הקשור לנושא הסביבה. כן. כבוד גדול. גבע שלגי, תלמיד כיתה ו' בבית הספר נווה נאמן בעוד השרון, אני מודה לך מאוד על הפינה הראשונה והמוצלחת שלך בעקבות התפטרות השר להגנת הסביבה אמיר פרץ, ואנחנו נשתמע כאן בעוד שבועיים בדיוק. בהחלט. ביי ביי, להתראות. להתראות.